כוכבי הערב, משחק הפנטזי של ליגת ווינרסל. סולימן בריימו עומד להיכנס יחד עם ג'לן אדם ואדם אריאל. חילוף משולש של אטרים, אבל זה האיש במרכז העניינים, ולכבודו הקהל על הרגליים, ולכבודו מוחא כפיים. נכון, ומתפרקים ומאבדים את הביטחון, ופתאום אתה בא עם הרכב בלי פטרון, זה לא קל. גרשון, לוורקמן, לבריימו, וולקאם בק, סולימן, בריימו, משחק ספירות נהדר בתוך הצבע, טאץ' טאץ' טאץ'. תלעת על 6 נקודות ו-8 דקות, היא לא שמה את... משאיר את הכדור הזה לבן, הנה אדמס, נכנסים לדקה האחרונה של רבע ראשון, מסקור סופר נמוך, בריימו מתחת הסל, מחכה קצת, מניח, בקלות, כמה אינטליגנציה וידיים טובות. לחפש את השריקות האופנתיות. יופי של נעילה, סגב, מקבל מתחת לסל, ונשאר לו רק להסתובב ולהניח, חזרנו ליתרון דו ספרתי ירושלמי. אבל בוא תראה את בריימו, איך החיים אחרים עם בריימו, מה ההתגלגלות של איתי, הוא מקבל איתו שחקן את וייט שמהפינה. פאול פטריק, הנה אובסואן, לוקח את שוחמן, משאיר לבריימו, איזה יופי של כדור אובסואן. האמת שגם אני חשבתי שהוא עולה לסל, זה משהו הרגיל אותנו, ואז הוא נותן את הדיש הקטן. בסדר, תקע אותך עם הכדור בסוף שעון, בסוף. אבל קילפטריק אומר, 3 ליותר מ-2, לא אכפת לי, וקילפטריק לבד. מישהו התבלבל באזורית, אדיטון לא יודע איפה הוא שומר, אובר חיבה עליו עכשיו, בבקשה. בריימו מתחת הסל, תשמע. שני אסיסטים, 0 איבודי כדור, ועוד 2. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל